היי אנשים, אנחנו משחקים אמונגס היום. אתה בסרטון? כן. אוקיי. תגיד להם את השיר החדש שלנו. לא. טוב, אחי, נכנסתי. מה הקוד? OTW OQG. OQG? כן. שמעת אותי? כן. OTW OQG. נחש של מה אני הופך. כן. OQG. לא מצא לי משחק. אתה בטוח שרשמת? אמרת OTW QQG. התבלבלתי, לא ראיתי את הצ'ופצ'יק. סליחה. אוקיי, מצאתי. כמעט מלא. הצטרפתי. טוב, עכשיו זה מלא. אני תופס את הצבע הצהוב. זה בסדר עם רק המשחק הזה. אני גם ככה כבר נרתנוקי. אוקיי. אבל המשחק הבא... אוקיי. אתה עם? לא. אני עם? לא. תן לי הוכחה שאתה לא עם. למה שאני אוכיח? האם יש לנו כרטיס? שכחתי. מה שכחת? כן, יש לנו כרטיס, כן. איך אתה יודע? כי זה היה במשימות של כולנו, אחי. אבל אתה שקרן. תראה את הטלפון שלך. לא. תראה. לא. תראה. כמו שאני מצביע עליך. לא. תצביע עליי כמה שבא לך. תראה לי. וזהו. אוקיי. חוק האדום סס באמת נכון. אבל זה לא אדום. למה אתה לא עושה את תרקוד הביתה? אני אשלם לך על זה 10 שקל. 10? ניתן. לא. קח 150 שקל. לא, זה אמר 50 שקל של מורה לפסנתר. אני הולך לאכול, ביי. אוקיי, אחי. הלו, אתה הולך לשחק? אתה הולך לשחק או לא? הקציצות שלי לא נזק. יונתן, אתה הולך לשחק או לא? יש בחירות. יש בחירות. יש בחירות. והם חושדים באדום. או הנה הטלפון שלי. איך שכחת את הטלפון שלך? לא. היית כבר במשחק. אף אחד לא יצא בגלל שזה היה תיקו. אני מריח לרצוח. אבל לפני זה אני אפליל את הריאקטור. אני הולך
ניצחתי! let's go! טוב אנשים, זה היה סרטון להיום, ביי!